לילה לילה מתפצלת הזקנה מול בחור אשר מדריך בלי כוונה בתוכה יש אור חזק חללית עם סקוטש מודבק לילה לילה מתפצלת הזקנה ועזזה ממקומה החללית היא נוחתת בצורה אליפסיסטית קרן לייזר פלופ פיפלופ ונוחתת רופ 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 זה מה שקורה פתאום לחללית ובתוך החללית יש חמזה המזים וכולם עם שקף קפים ולייזרים עם כמחים לשון בגב תחול ענק וגם לולב כך נראים בחללית החייזרים אז יוצא מנהיג חייזר גובהו מדהים קילומטרים חמישה בלי להגזים שם בתוך החללית זה מרגיש כמו חללית תן לפטפט קצת ולומר שזה מדהים